בשבוע שעבר למדנו בתורה י"ג, למדנו את הסוד שרבנו מגלה שנקרא עיר גיבורים על החכם, ורבנו לימד אותנו פה יסוד מאוד גדול, שכשאנחנו מגיעים לצדיק, אז הצדיק מעלה את הנשמות שלנו, זה נקרא בסוד העיבור, ואחר כך כשהנשמה חוזרת לאדם היא חוזרת עם תורה חדשה. לכן כתוב בפסוק בספר משלי, עיר גיבורים עלה חכם, שזה העלייה, ואחר כך המשך הפסוק ויורד עוז מבטחה. עוז זה התורה, ואז האדם יורד עם התורה. הכוונה, האדם יורד עם תורה חדשה, השגה חדשה, הבנות חדשות. וכל פעם שאנחנו נוסעים, כל פעם שאנחנו מתקפצים ונוסעים אל הצדיק, אז קורה המהלך הזה. וכמו שדיברנו בשבוע שעבר, אנחנו רואים שבלי שאנחנו שמים לב, אבל אדם נוסע, אז לאט לאט הוא מתחיל להשתנות. האדם מתחיל להשתנות. מדוע? כי הוא קיבל, בתוכו הוא קיבל, זה נקרא טיפי המוחין. אנחנו מקבלים כוחות רוחניים חדשים לגמרי. בשעה שזה קורה, אנחנו לא מרגישים את זה. בדרך כלל לא מרגישים, אנחנו גם לא יודעים את זה. רק אחר כך, במשך כל השנה, זה הולך ומתגלה בתוכנו. אבל אנחנו לא שמים לב לזה, רק אם אדם יתיישב רגע ויתחיל להתבונן איפה הוא נמצא עכשיו מבחינה נפשית, רוחנית, איך הוא מסתכל על דברים ואיפה הוא היה לפני שנה, לפני שנתיים, פתאום האדם יראה שמדובר פה בבן אדם חדש לגמרי, כאילו נשמה חדשה. ובאמת ככה דברים פועלים, שאדם יקבל נשמה חדשה. וזה מה שדוד המלך ביקש בתהילים, לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. אז אנחנו רואים מהפסוק, כבר הזכרנו בעבר, שמה שדוד המלך אמר בתהילים זה אמת. זה לא לשון של הגזמה, זה לא שירה מודרנית, ככה איזה מין מוזה נחה עליו, אלא דוד המלך אמר את האמת בתהילים. אז מתוך זה אנחנו לומדים, יש כזה מציאות שהקדוש ברוך הוא בורא באדם לב חדש. זה מה דוד המלך מבקש, לב טהור ברא לי, בריאה זה דבר חדש. דוד המלך אומר, תברא לי לב חדש. אז זה יסוד, זה יסוד מאוד גדול שאנחנו נושאים. עכשיו זה כבר חודש אלול, ראש חודש אלול, מתחילים הרחמים, הסליחות, כל התיקונים המיוחדים של חודש אלול כבר מתחילים, ועשה זה כבר התחיל מאתמול, ובחודש הזה רבנו אריה הקדוש כותב שמתגלים י' ג' מידות של רחמים. היום קצת נדבר על זה, שמתגלים י' ג' מידות של רחמים. יש רחמים מיוחדים להגיע לתיקון בחודש הזה. הרחמים זה לא רחמים שעכשיו אדם ירוויח בחצי מיליון דולר בעסקים. הרחמים הם רחמים רוחניים שאנחנו יכולים להגיע למקום חדש לגמרי. אז מראש חודש אלול אנחנו מתחילים להתכונן לראש השנה. שמה אנחנו רוצים בראש השנה? בראש השנה אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יברא לנו, בתוכנו, עולם חדש. שאנחנו צריכים להתכונן, עכשיו בחודש אלול אנחנו צריכים להתכונן, כל אחד צריך לחשוב מה הוא רוצה, מה אנחנו רוצים. אנחנו צריכים לרצות לחזור למקום האמיתי שלנו. כל יהודי, התורה אומרת, יהודי הוא בן מלך, ובן מלך איפה המקום האמיתי שלו? בארמון המלוכה. מה זה להיות בארמון המלוכה? בארמון המלוכה זה להיות כמו רבי שמעון בר יוחאי. זה להיות במערה 13 שנה, ללמוד תורה עם אליהו הנביא, עם צדיקים מאוד גדולים, וכשאנחנו עומדים בתפילה, אז להרגיש את כל הרוחניות, את כל העולמות, כי זאת היא אהבת השם. אנחנו צריכים להאמין שזה המקום האמיתי שלנו, ואנחנו רוצים את המקום הזה. אנחנו לא עצובים, לא מדוכאים מהמקום שבו אנחנו נמצאים, אבל אנחנו גם לא מתייאשים מלהגיע לתכלית. וכמו שהזכרנו את זה, אנחנו צריכים להאמין שלרבנו יש את הכוח הזה. יש לו את הכוח לעשות אותנו כמו הוא ממש, כמו שהוא אמר. עכשיו בהכנה של חודש אלול ובראש השנה, הכל פתוח, הכל העולמות פתוחים. כתוב בספר שער הכוונות של רבנו אריה הקדוש, אומר בלשון הזאת, בראש השנה כידוע, זה א' בתשרי, נברא האדם הראשון. לכן זה יום הדין. אומר רבנו אריה הקדוש בלשון הזאת, וכל העולמות, כל הנשמות חוזרים למצבם כפי שהיה בזמן בריאת העולם. ורבנו אריה בוודאי אומר בזה הרבה סודות, הרבה סודות על פי הקבלה. מה זה אומר לנו הלכה למעשה? שבראש השנה
הכל נפתח לנו, נפתח לנו דרכים חדשות לגמרי. אנחנו צריכים לבוא עם האמונה הזאת, עם ההתחזקות הזאת, עם ההתעוררות הזאת, ולבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, להגיד, לבוא עם התעודת זהות, לבוא לציון של רבנו, בערב ראש השנה עם התעודת זהות, להוציא את התעודת זהות, להגיד, כתוב פה שקוראים לי רובן, ואני בן כך וכך, ואני גר בכתובת זו וזאת, ואני מכיר את עצמי, אני יודע מי אני. להגיד, להגיד את זה לקדוש ברוך הוא, כל זה נכון עד הרגע הזה. מעכשיו אני מבקש, תברא פה בן אדם חדש. לב טהור ברא לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. תחדש, תחדש אותי לגמרי. תחדש בי משהו חדש לגמרי. ופה אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה להגיד משהו מניסיון, שהתפילה הזאת היא פועלת, פועלת, והיא מתקבלת, ואנחנו ראינו את זה בעינינו. ראינו בעיניים שלנו אנשים שעמדו בציור של רבנו והאמינו, שבאמת עכשיו זה השעה שהם יכולים לשנות את כל המציאות שלהם, זה קרה הלכה למעשה. ממש קרה הלכה למעשה. הגיעו לשם אנשים שבעיקר השפה שהם ידעו, זה לפעמים הם היו עדינים, לפעמים הם היו תקיפים. אם הם היו עדינים, זה אגרופנים וסכינים. ואם הם היו תקיפים, והוא הלכו לכפר עבוד, זה הגיע למטעני חבלה, לעיריות, והגיעו כאלה אנשים לרבנו, ואמרו את זה לרבנו, רבנו, לקדוש ברוך הוא, רבנו, תברא לנו לב חדש, אנחנו רוצים לב חדש, אנחנו רוצים מציאות חדשה. ראינו אחרי שנה, אחרי שנתיים, פתאום אתה רואה בן אדם חדש. זה לרבנו ברוך השם, לציון של רבנו, לראש השנה, שרבנו יש כוח להפוך את כל העולם, את כל הנשמות, את כולם. אספר לכם סיפור, זה היה לפני בערך 10 שנים באומן, ישבתי, מי שהיה וזוכר את התשליך על הנהר, זה רגעים כאלה של רחמים, של חסדים יהודים, ישבו שם שתי יהודים, ושרו שם שירים לקדוש ברוך הוא, כי היה אל תהרוג על אפיקי מים, כי נפשי תהרוג עליך אלוהים, וכל מיני שירים של כיסופים ואהבה לקדוש ברוך הוא. ואת שתי היהודים האלה אני מכיר. אני יודע מאיפה הם הגיעו. אחד נראה אדמו"ר, והחבר שלו נראה כמו עוזר לאדמו"ר. אז אחד נראה זקן לבן, ויש לו כבר, רואים אותו, בטוחים שהוא אדמו"ר. והחבר שלו, בינתיים עוד לא נראה אדמו"ר, הוא בדרך להיראות אדמו"ר, בינתיים הוא נראה כמו עוזר לאדמו"ר. אז הם מסתדרים ביחד. אז אספר לכם, זה שנראה כמו אדמו"ר, היה לפני קרוב ל-30 שנה, היה אחד הבוררים הכי גדולים של העולם התחתון, לא היה אחד שהיה מעיז לעבור על פיו, לכן הוא אדמו"ר, כמו ששומעים לאדמו"ר, ככה שומעים גם לבורר, לא היה אחד שהיה מעיז לעבור על פיו. הוא חזר בתשובה, בכלא הוא חזר בתשובה, והיה שם סיפור גדול, כמעט שם הוא עזר לערבי, הוא כל כך התעורר, אז הוא חשב שצריך גם לעזור לערבים לחזור בתשובה. אז היה שם איזה ערבי אחד שהגיע לכלא ושכל ירושלים המזרחית פחדה ממנו. אז האדמו"ר אמר לו, תשמע, פה לא שמים תמונות לא צנועות. הוא לא הבין איזה מין חוק הזה, זה הפך כל השכל של הכלא. אז הוא לא הבין, הוא לא הבין שהוא מדבר איתו ברצינות, הוא שם שם תמונה לא צנועה, אז האדמו"ר הזה שלח אותו לבית חולים, בין חיים למוות הוא שלח אותו לבית חולים. אז זה האדמו"ר, אז שם הוא חזר בכלא. החבר שלו עוד היה לו עוד הרבה לשבת בכלא אחריו. כשהוא השתחרר מהכלא, אז סיפרו לו, הוא ידע שהחבר שלו, הבורר, אחד מהראשים הגדולים, חזר בתשובה. אז הוא אמר, טוב, בסדר, חזר בתשובה, אנחנו חברים טובים, אני הולך לבקר אותו. הלך, נסע אליו הביתה לבקר אותו, סיפור אמיתי שהם סיפרו לי. הוא נסע אליו הביתה לבקר אותו, עכשיו הוא השתחרר מהכלא לפני כמה ימים. הוא בא אליו הביתה, זה היה יום שישי, מה הוא רואה את החבר שלו? שהוא יודע שכולם מפחדים ממנו, מה הוא רואה? הוא עומד ושוטף את הבית, שוטף את הבית לכבוד שבת. אומר, מה, חוזרים בתשובה? זה החבר שלי שהיה כזה, כולם פחדו ממנו, עכשיו הוא שוטף את הבית? כל הכבוד, מעניין איך הוא השתנה. אחר כך הוא רואה את חמותו של האדמו"ר, את חמותו של האדמו"ר עומדת וצועקת עליו שהוא לא שטף טוב את הבית, הוא לוקח שוב פעם את הסמרטוט ושוטף את זה עוד פעם. פה הוא אמר, רגע, אם זה קוראים כאלה דברים, זה כבר עולם חדש לגמרי. הוא התחיל לשבת איתו, להבין איך יכול להיות כזה דבר. הוא אומר, כולם פחדו ממך, החמות שלך עכשיו צועקת עליך, אתה לוקח את המגב, אתה שוטף עוד פעם את הבית.
חזר בתשובה. בגלל, הוא אמר לי, הוא סיפר לי, הוא אומר, בגלל התמונה הזאת חזרתי בתשובה. אם יכול להיות כזה דבר, אז אני צריך לברר מה קורה פה. אז שני האנשים האלה, הרבה שנים כבר אחרי זה, ישבו ביחד, ראיתי אותם באומן, יושבים ביחד, שרים כאלה שירי כיסופים וגעגועים לקדוש ברוך הוא. אז באותו רגע שראיתי את זה, קיבלתי כזה התעוררות והתחזקות, מה זה הכוח של הצדיק? לקחת אנשים ולהפוך אותם לגמרי. פה ממש ראינו בגילוי, לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. לב חדש. לאנשים האלה נברא לב חדש. אז זה מה שרבנו אומר, זה נקרא להעלות את הנשמות בסוד העיבור. רבנו מעלה אותנו ויותן לנו בחינות חדשות לגמרי. העבודה שלנו בזה, מה ששייך לנו, זה שנאמין בזה. שנאמין שבכוח הנסיעה, בכוח התפילות, עכשיו בכוח ההכנה גם שלנו באלו לקראת הנסיעה, אנחנו צריכים לעבוד על הנקודה של רצונות וכיסופים לקדוש ברוך הוא, להאמין באמונה שלמה. כל מה שאני יודע על עצמי, כל מה שאני מכיר על עצמי, זה הכל נכון, אמת, עד הרגע שהגעתי לציון. זהו, עכשיו פה מתחיל עניין חדש, ושאנחנו מאמינים בזה, זה קורה יותר. זה קורה, כי כפי האמונה של האדם, ככה זה קורה. אנחנו צריכים לבוא לרבנו, להגיד לרבנו, שכל אחד יחשוב מה הוא רוצה. מה אתה רוצה? אם אתה רוצה ללמוד תורה, אתה רוצה ללמוד תורה עם אליהו הנביא, רבי שמעון בר יוחאי, אני רוצה להיות דבוק בקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות משה רבנו. מה שאתה רוצה, תבקש. תבקש. ואז הדברים פועלים, הדברים פועלים, ואדם מקבל מתנות רוחניות עצומות. וברוך השם, היום אנחנו כבר רואים את הדברים שהתחילו הנסיעות לרבנו, אז היה כמה משוגעים שהאמינו בזה. אבל היום כבר רואים את הדברים מתקיימים הלכה למעשה, לכן יותר קל להתחבר עם הדבר הזה. וכל אחד גם יכול להסתכל על עצמו. איזה שינויים הוא בעצמו עובר. איזה שינויים כל אחד מאיתנו עובר. וזה אחת הבחינות העמוקות בכוח של הצדיק להפוך אותנו לטובה. כי כל העניין שלנו זה שהקדוש ברוך הוא יהפוך אותנו לטובה. ואומר רבנו, שכשכל התיקון הזה נקרא תיקון מרכבה הילאה ומרכבה תתאה. כל זה בחינת תיקון מרכבה הילאה ומרכבה תתאה, שזה קורה על ידי שהחכם לוקח הנפשות ועולה עמהם, ויורד עוז מבטחה, ועל ידי זה ניתקנו שני המרכבות. פה צריך קצת להסביר, כי אנחנו לא מכירים את המושגים האלה, מה זה מרכבה הילאה, מה זה מרכבה תתאה. רבנו אומר שעל ידי כל התיקון הזה של ראש השנה, של הנסיעה לצדיק, שהצדיק מעלה אותנו בבחינת עיר גיבורים על החכם, נעשה תיקון של שתי המרכבות, המרכבה העליונה והמרכבה התחתונה. זה מושגים שכתוב בזוהר הקדוש. אז אנחנו קצת צריכים להבין מה הכוונה, כי אנחנו לא מבינים מה הכוונה. אחד הדברים החשובים ביותר, אם אנחנו נשאל את עצמנו את השאלה, הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, נתן לנו תורה. מה בעצם הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בזה שהוא נתן לנו תורה? מה המשמעות להיות יהודי שומר תורה ומצוות? אם נגיד רק לשמור את המצוות ולא לעשות את העבירות, זה נכון, אבל זה הסתכלות מאוד מאוד חיצונית. זה הסתכלות מאוד שטחית. כי הקדוש ברוך הוא ודאי רוצה מאיתנו גם דברים יותר פנימיים. אחד הדברים היסודיים ביותר ברצון של הקדוש ברוך הוא מאיתנו, זה לא הדבר היחידי, אפשר להסתכל על הדברים בכל מיני צדדים, אבל אחד הצדדים היסודיים ביותר בזה, זה הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעבוד על המידות שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מידות, ולכל אחד מאיתנו, ברוך השם, יש מתנות טובות, ומה עם המתנות הטובות? מידות לא טובות, ותאוות של העולם הזה. אנחנו צריכים לדעת שמידות לא טובות ותאוות של העולם הזה, זה מתנות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. למה אנחנו קוראים לזה מתנות טובות? כל אחד היה רוצה להתפטר מהמידות הלא טובות. למה זה נקרא מידות, מתנות טובות? מכיוון שעצם העובדה שאנחנו משתדלים לתקן את המידות, ואנחנו מחפשים עצות ודרכים לעבוד ולתקן את המידות, זה בונה. אומר הלשם שבור והחלמה, אחד מגדולי המקובלים כלפני 150 שנה, אומר, זה בונה את כל העולם הנצחי וכל עולם השכר. עצם העבודה, עצם ההשתדלות שלנו, לתקן את המידות שלנו, בין אדם לחברו, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה עצמו רצון הקדוש ברוך הוא, לכן הוא הוריד אותנו אל העולם הזה, אל המקומות האלה,
לכל אחד לניסיונות לקשיים של שהוא עובר ומתמודד, וזה עצמו בונה, זה עצמו בעצם בניין העולם הנצחי. לעתיד לבוא, אנחנו נשמח על זה שהיינו במקום הזה. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו מצטערים. אדם שיש לו מידת הכעס, והוא לא רוצה את זה. אדם שיש לו איזה תאווה והוא לא רוצה את זה, הוא סובל. הוא סובל מזה, הוא מצטער שיש לו את הדבר הזה. אבל לעתיד לבוא, אנחנו נשמח, ממה אנחנו נשמח? מזה שירדנו למקום הזה, והקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות לעבוד על זה. אז אנחנו נראה עד כמה גדול, עד כמה יקר בעיני הקדוש ברוך הוא, ההשתדלות וההתמודדות והמלחמה של האדם בעולם הזה על הדברים הלא טובים. לכן, בהסתכלות אמיתית זה מתנות טובות. זה מתנות טובות כי הם בונים עולמות נצחיים. בהסתכלות שלנו על העמידות הלא טובות, על העמידות הלא טובות, ועל המלחמה, יש כמה אפשרויות איך להסתכל על זה. כמה זוויות ראייה. אחד מהם, זה כתוב הרבה בזוהר הקדוש, בכתבי רבנו ארי ובשאר המקובלים, שמסבירים שהאדם מורכב מארבעה יסודות. יש באדם ארבעה יסודות, יש בו גם יסודות, ארבעה יסודות גשמיים, אבל בעיקר הכוונה ארבעה כוחות רוחניים כלליים. בפרטיות יש הרבה, אבל בכלליות יש ארבעה כוחות רוחניים. שהכוחות האלה, כתוב בזוהר, שהם נקראים מים, רוח, אש ואפר. ארבעה יסודות האלה, מים, רוח, אש ואפר, זה יסודות שהם מרכיבים ובונים את הנפש האדם. לכל אחד מהיסודות האלה יש, כשם שיש מים גשמיים, כמו שאנחנו מכירים, כך יש יסוד רוחני שנקרא מים. כמו שיש אש גשמית, יש אש רוחנית, ואפר ורוח. ביסודות האלה, שם העבודה שלנו. זה מה שאומר הזוהר הקדוש, ובספרי המקובלים מאוד מעריכים בדבר הזה. אומר הרבי המקומרנה בספר היכל הברכה, אומר, מהם העבודות או מהם היסודות? איך אנחנו נגלה, נבחין ביסודות הרוחניים האלה בתוכנו? מה ההבחנה בתוכנו? אז אומר הרבי מקומרנה, וזה למעשה כתוב בהרבה ספרים, שם הוא כותב קצת בעריכות, אומר הרבי מקומרנה, יסוד המים זה היסוד באדם, בנפש האדם שמחפש את תענוגים. האדם בעולם הזה הוא מחפש תענוגים. אבל כמו שהזכרנו בעבר בשם רבנו, בשם הרמח"ל, שהרמח"ל כותב שאחד מהיסודות העמוקים ביותר בבריאת האדם, מכוחות הנפש היסודיים ביותר באדם זה, כותב בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג. כל אדם מחפש תענוגים. תענוגים זה לא, אין לנו בחירה לחפש או לא לחפש. ככה נבראנו. נבראנו לחפש תענוגים. הרצון הזה, הכוח, הצורך, לחפש תענוגים ולקבל תענוגים, אז אומרים המקובלים שזה נקרא יסוד המים בנפש האדם. אז אנחנו צריכים לתקן את זה. מהו התיקון? אם אנחנו מחפשים תענוגים, איזה עבודה יש לנו על הדבר הזה? העבודה היא מאיפה אנחנו ממשיכים את התענוגים. יש אפשרות, מה שאנחנו כולנו מכירים, זה כל היום מציעים לנו את זה. לקבל את התענוגים מהגשמיות, מהעולם הגשמי. כל ההצעות והפיתויים של היצר הרע, זה הכל הצעות ופיתויים שבנויים על יסוד אחד. אם נתבונן בכל מיני התקשורת שיש בעולם, בכל מיני התרבות שיש בעולם, אפשר להבחין שהכל בנוי, הכל, כל המיני תקשורת הם בנויים על היסוד של המים. מי שעכשיו יוצר איזשהו דבר, סרט או איזשהו פרסומת או איזה, מה שכל אחד לפי בחינתו, יודעים את יסוד המים, הם מכירים בתוכם, מבינים מה האדם מחפש, והם בונים את כל המהלך שלהם על מה שהאדם מחפש. האדם, הם יודעים להבחין שאדם מחפש איזשהו תענוג, איזשהו תענוג, אז הם בונים את כל הפרסומת, את כל המהלך. כל המהלך התרבותי שלהם בנוי על מה שאדם מחפש. אם אדם יש, כולם יודעים את זה, רבנו אומר בלקוטי מוהר"ן זה התאווה הכללית, התאווה הידועה, תאוות הניאוף, אז יודעים את זה. אם תשימו לב, כמעט בכל מקום זה נכנס. למה? כי הם יודעים שאדם מחפש את זה. לכן הם הכניסו את זה בכל מקום. יש היום פרסומת למשכנתה, אז אתה רואה שם שלוש בחורות כמעט בלי בגדים. היה שם, בדיוק היה חסר להם שם הבגדים, הבדים היו יקרים איפה שעשו את הפרסומת. מה זה קשור משכנתה עכשיו לזה? כדי למשוך את התשומת לב, הם יודעים מה האדם מחפש. היסוד המים הוא יסוד מאוד מאוד משמעותי בחיים שלנו, וזה החיפוש של התענוגים. מה התורה והצדיקים מגלים לנו?
לחפש את התענוגים, אדם מוכרח בזה, כי ככה נבראנו. השאלה היא, מאיפה אנחנו מחפשים את התענוגים? מאיפה אנחנו ממשיכים לתוכנו ובאנו את התענוגים? אומר הרבי מקומרנה, שאנחנו צריכים לחפש את התענוגים בכוחות, במציאויות הרוחניות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. דהיינו, בתורה, במצוות, במעשים טובים, בתפילה, בהתבודדות, שם האדם יכול לקבל את התענוגים. ובאמת, ובאמת, התענוגים שיש בתורה, בלימוד התורה, בתפילה, במצוות, במעשים טובים, זה כמה זה יותר גדול מהתענוגים הגשמיים. וכמה זה יותר גדול? פי אלף, פי מיליארד. לא, זה לא פי אלף ולא פי מיליארד. זה פי אינסוף. אין בכלל שום השוואה. אין שום השוואה בכלל בין התענוג הרוחני לבין התענוג הגשמי. אבל אם כך, למה יש לנו בכל זאת מלחמה? מדוע יש לנו מלחמה בין התענוג הגשמי לרוחני? מכיוון שלתענוג הרוחני יותר קשה להגיע, יותר קשה להתחבר איתו. כי אם לא היה יותר קשה להתחבר איתו, לא היה בחירה בכלל. כל העולם כולו היה רץ אחרי הקדושה. זה לא היה פה כוח בכלל ליצר הרע. לכן הקדוש ברוך הוא עשה הסתרה, הוא עשה קושי להגיע לתענוג הרוחני. אבל אם האדם מתחבר עם התענוג הרוחני, אז זה פי אין סוף מכל התענוגים הגשמיים. הרמח"ל כותב, איך הקדוש ברוך הוא עתיד לבטל את היצר הרע, שיבוא זמן הגאולה, יתבטל היצר הרע, איך הוא יבטל אותו? הוא לא יעשה לו שום דבר, הוא בכלל לא יתעסק עם היצר הרע, הוא רק יגלה את התענוגים הרוחניים, וממילא הוא כבר יתבטל מן העולם, לא יהיה לו שום משמעות, כי אף אחד לא ירוץ, כל העולם יראה את התענוגים הגשמיים, את כל התאוות הגשמיים, כשטות הכי גדולה שיכולה להיות. אף אחד בכלל לא שלא יימשכו אחרי זה, אלא אנשים יידחו מזה. בהתגלות התענוגים הרוחניים, אז אנשים יידחו בכלל מהתענוגים הגשמיים. הם יראו איזה דבר נמוך וירוד זה, בכלל לא יוצאו את הדבר הזה. עכשיו, בשביל הבחירה, אז הקדוש ברוך הוא הוריד מסכים על זה, ויש אפשרות להגיע לזה, אבל זה מלחמה, זה התמודדות להגיע לנקודה הרוחנית. רבנו אומר, יש שיחה של רבנו שאומר, אם האדם היה מרגיש את התענוג של לימוד התורה, רבנו אומר, אני לא מבין איך הוא היה יכול לחיות בעולם הזה. הנשמה הייתה פורחת מהגוף, מרוב תענוג, אם אדם היה מרגיש את זה. אז זה תיקון המים. תיקון יסוד המים זה להתחבר עם התענוגים הרוחניים. דבר ראשון, אנחנו צריכים להאמין. אנחנו צריכים להאמין שיש כזה דבר, כי הרבה פעמים אדם לא מרגיש, אז הוא כבר מפסיק להאמין, הוא יכול להגיע למצב. וזה היצרה שרוצה להחליש את האדם, אז האדם יכול לחשוב שאין כזה דבר. הוא ניסה, ואין כזה דבר. לא. תהיה עקשן בדבר הזה. כל אחד, לפי בחינתו, לפי מקומו, יכולתו, להתחבר עם איזשהו תענוג רוחני. אפילו אם לא מרגישים את זה עכשיו. לעתיד לבוא, עם הזמן, זה כל פעם שאדם עושה, אז לאט לאט הוא בוקע את המסך. כמו שהרבה פעמים רואים, כשאדם מתחיל ללמוד תורה, אז מאוד קשה בהתחלה. בפרט, אם זה לא מגיל צעיר, אז זה קשה לאדם להתחבר עם הלימוד התורה. התורה זה לא דבר פשוט, זה שכל אלוקי. התורה זה לא שכל אנושי. אז לפעמים, הרבה פעמים קשה לאדם להתחבר עם הלימוד התורה. אבל אם אדם יתעקש, בסדר, קשה לי, אני דופק על הדלת. מה, אני בא לדלת, לא פותחים לי, בסדר, אני דופק. מה זה הדפיקה על הדלת? אני יושב בשיעור. כן הבנתי, לא הבנתי, אני לא יודע. יושב, מנסה לקבל איזשהו נקודה. אדם שישב בקביעות באיזשהו שיעור, יישב, יקבע את עצמו על השיעור, יעבור זמן, פתאום יתחיל להרגיש את האור של התורה. רק יש מסכים, אבל אם אדם יהיה עקשן, וכשאדם מתחבר עם הלימוד של התורה, הוא כבר בעולם אחר לגמרי. הדוגמה נוספת זה מצוות חסד, לעשות חסד עם הזולת. אי אפשר לתאר איזה תענוג זה לעשות חסד עם הזולת. אז אתמול מישהו השמיע לי סיפור מאוד ידוע של הרב קרליבך, שהוא סיפר על הסיפור הידוע יוסלה קמצן קדוש. זה היה סיפור מאוד ידוע. יוסלה היה אדם עשיר בקרקוב, זה סיפור אמיתי, סיפור היסטורי אמיתי, סיפור מאוד ידוע, אני אומר את זה בשביל פרט מסוים בסיפור. היה קמצן נורא, והיו מבזים אותו, היה לו הרבה כסף, לא הסכים בשום פנים ואופן לתת אפילו פרוטה לעניים. ואחרי שהוא נפטר, שלא רצו לקבור אותו גם,
רצו לקבור אותו, בסוף אמרו, הרב אמר שחייבים לקבור אותו, זה מצווה, זה כבר לא משנה. הוא אמר, ידון אותו בשמיים, שיסבול בשמיים, אנחנו חייבים לעשות את המצווה שלנו, קברו אותו לבד, באמצע הלילה, את ה... ואחר מה הסתבר? אחרי פטירתו הסתבר שהוא החזיק את כל העניים בקרקוב. רק הכל היה בהסתרה ובעלמה. אף אחד לא ידע. הוא עשה את עצמו, שיחק כל החיים שלו, שהוא הקמצן הכי גדול, הוא קיבל שם ביזיונות נוראים. ילדים היו רודפים אחר ברחוב וזורקים עליו אבנים, על יוסלה. והוא היה מחזיק בהסתרה את כל העניים של קרקוב. כשהוא נפטר, פתאום ראו, מפסיקים לקבל כסף הביתה. היו מקבלים כספים הביתה. כל משפחה הייתה מקבלת כספים הביתה, היו באים לקצב, הקצב היה נותן להם זה, היו אומרים שמישהו שילם להם וזה, פתאום אין, הכל נסגר, ואז התגלה. אז הרב של קרקוב, אנשי קרקוב מאוד נבהלו אנשי קרקוב, כי הם אמרו, אנחנו ציירנו אותו, כל החיים אנחנו ציירנו אותו. ועכשיו הסתבר שזה בכלל היה קודש הקודשים היהודי הזה. אז הם פחדו. אז הלכו כל אנשי קרקוב, עם הרב של קרקוב, קראו לו רבי קלמן, הם הלכו לבית כנסת, פתחו את ארון הקודש, ועשו יום של תשובה. היו עשו יום של תשובה ותפילות על מה שהם עשו, מה שהם עשו לו, על כל הביזיונות. אז הרב של קרקוב היה צדיק מאוד גדול, אז הוא אמר, אני מבקש, הוא אמר לארון הקודש היה פתוח, הוא אמר, אני מבקש שיתנו לי סימן שמחלו לנו על הדבר הזה. אני מבקש סימן על הדבר הזה. הוא סיפר, הרב של קרקוב סיפר, באותו לילה יוסלה בא אליו בחלום. אז הוא אמר לו, יוסלה, אנחנו מבקשים ממך, רבי יוסי, אנחנו מבקשים ממך מכילה. אז הוא אמר, על מה אתם מבקשים ממני מכילה? על מה אתם מבקשים? אתם זיקיתם אותי בזכויות הכי גדולות בעולם. הפוך. אני, יש לי כזה הכרת הטוב אליכם, אז על מה אתם צריכים לבקש ממני סליחה? אז התפתחה כבר שיחה. אז אמר לו, יוסלה, אבל אתה נקברת לבד, קברנו אותך באמצע הלילה, שתי יהודים לקחו אותך, זרקו אותך לתוך הבור, לא רצו בכלל לקבור אותך, רק בגלל שזה מצווה, עשו את זה. אז יוסלה אמר לו, אל תדאג, לא הייתי לבד. אומר, ששמתם אותי בבור, אברהם ושרה הגיעו, יצחק ורבקה הגיעו, יעקב ולאה ורחל, מילה וזלפה הגיעו. הוא אמר, עכשיו אני יושב בגן עדן איתם, אני יושב עם הצדיקים הכי גדולים בגן עדן, והכל בזכותכם, יוסלה אמר לו, הכל בזכותכם. אבל אמר לו, יוסלה אמר לו ככה, תראה, וזה, בשביל זה סיפרנו את הסיפור. יוסלה אמר לו, אבל תדע לך, אתה יודע מה חסר לי בגן עדן? הצדקה שנתתי בסתר. החסר לי הפרוטות האלה שאני הייתי הולך ונותן לכמה רובלים שהייתי נותן שאף אחד לא ידע. פה אין לי את זה בגן עדן, יש לי פה את כל העולמות. את כל התענוגים יש לי, אבל חסר לי הצדקה שהייתי נותן כל יום חמישי לכל המשפחות. אז זה מה רבנו אומר, שלעתיד לבוא אנחנו נראה עצם העובדה שאדם עושה חסד עם השני, איזה תענוג זה בעשיית חסד עצמו, לא בשכר שיהיה לעתיד לבוא. שכר היה לנו השגה, בתענוג עצמו. העבודה שלנו בעולם הזה, זה להתאמץ ולהתחבר עם התענוגים האמיתיים, עם התענוגים הרוחניים, תענוגים, עם התענוגים האמיתיים. הדרך היא, זה שבהתחלה, כשאדם מתחיל, אם זה בתורה, אם זה בתפילה, אם זה בלעשות חסד, האדם לא מרגיש. הפוך, היצר הרע מראה לו מה אתה עושה, אתה סתם, זה שטויות, וזה מכביד עליו את העבודה. מה אנחנו צריכים לעשות? פשוט לעשות את זה בקביעות. לעשות, בסדר, אז אני לא מרגיש כלום. אני עושה את הדבר הזה. לא, כן מרגיש, לא מרגיש, לא משנה. כל אחד שיראה מה הוא יכול, לא לעשות מהדברים שאנחנו לא יכולים. שאדם ייקח על עצמו איזשהו דבר אחד שהוא יכול אותו, לעמוד בו, והוא לא מרגיש כלום, תתמיד בדבר הזה. רק תתמיד בדבר הזה. הדוגמה למשל שנתנו חסד. קח על עצמך איזושהי מצוות חסד, אף אחד לא צריך לדעת. אתה תעזור לאיזו משפחה או באיזושהי בחינה, אל תגלה את זה לאף אחד, תעשה, פשוט תעשה, לא תרגיש כלום. לאט לאט, ההתחברות של האדם עם הדבר הזה היא כל כך חזקה, כל כך עוצמתית, שיצטרך האדם להפסיק את זה, הוא כבר לא יוכל להפסיק את זה. פתאום הוא הרגיש שהוא מכור לדבר. הרי פעם דיברנו על זה, שיש היום בעיה ידועה שזה נקרא התמכרות. היום הבעיה, אמר לי זה פסיכולוג, שהבעיה הכי גדולה בפסיכולוגיה היום, בטיפולים הנפשיים, זה בעיית ההתמכרות. מתמכרים לסמים, לאינטרנט, לכל מיני דברים. מה זה התמכרות?
מה היסוד של התמכרות? היסוד של התמכרות זה מהות בנפש האדם, זה כוח בנפש האדם, שבשעה שהוא מקבל תענוג מדבר מסוים, הוא הופך להיות מכור לדבר שהוא מקבל ממנו תענוג. אם אדם רואה עכשיו איזה, הוא שותה קוקה קולה, והוא מקבל תענוג מהקוקה קולה, הוא נהיה לאט לאט מכור לקוקה קולה. את תנסה לקחת ממנו את הקוקה קולה, והוא יכול לחפר אבון, הוא יכול פה להרביץ למי שיעיז לקחת ממנו את הקוקה קולה. ועכשיו זה משל הקוקה קולה. זה משל לכל מיני תענוגים שאנחנו הופכים להיות מכורים לדבר הזה. זה היסוד של ההתמכרות. כי המילה התמכרות, השורש שלה זה ממכר עבד. זה אדם מכור להיות עבד לסיבת התענוג. אם זה כך, בגשמיות, אנחנו צריכים לדעת שברוחניות זה פי אין סוף. אנחנו הופכים להיות, כשאדם מתרגל לעשות איזשהו דבר ברוחניות, לאט לאט הוא מתמכר לדבר הרוחני. וזה התיקון הכי גדול של האדם. שיהיה רצון שנזכה להיות מכורים לתענוגים הרוחניים. מה זה מכור ללימוד תורה? שאם לוקחים ממני את התורה, אני מרגיש שאני ממש יכול להרביץ פה למישהו. לוקחים ממני מסמת חסד. אז זה נקרא תיקון יסוד המים. תיקון יסוד המים זה החיפוש של ההתחברות עם התענוגים הרוחניים, ולאט לאט ללמוד. זה דרך שלמה, איך אנחנו נפרדים מההתמכרות שלנו לתענוגים הגשמיים, ומתחברים עם התענוגים הרוחניים. בוודאי שזה דרך, זה לא ביום אחד, גם לא בחודש, גם לא בשנה. זה מהלך חיים שלם, שאדם מפריד את עצמו. אדם מפריד את עצמו מההתמכרות הזאת, ומתחיל להתמכר לעשות מצוות, להתפלל, להתבודד וכן הלאה. זה נקרא תיקון יסוד המים. תיקון יסוד האש, האש זה כוחות הנפש, זה ההתלהבות של האדם. ידוע, זה הרבה כתוב בספרים הקדושים, שעיקר אחיזת היצר הרע זה במידת האש, ביסוד האש. אפילו יותר מיסוד המים. מדוע? כי מכיוון שברגע שאדם, האש זה התלהבות הלב. ברגע שהאדם, הלב נמצא בהתפעלות, באותו רגע בקלות, היצר הרע בא ולוקח אותו ומסיט אותו לאן שהוא רוצה. מדוע? כי ההתלהבות מונעת יישוב הדעת. לכן ברגע שאדם נמצא בהתלהבות הלב, תמיד הוא יוצר צריך להתבונן. התלהבות הלב זה דבר טוב, זה לא דבר שלילי, זה דבר חיובי. רק תמיד כשאדם נמצא בהתלהבות הלב, הוא צריך יותר להתבונן מה קורה איתו. מדוע? כי ברגע שהלב נמצא בהתעוררות והתלהבות, אז המחשבה פחות עובדת באותו רגע, ואז היצר הרע בא ומסיט אותו בקלות לאן שהוא רוצה לקחת אותו. לאן בדרך כלל היצר הרע לוקח את האדם בשעה שהוא נמצא בהתעוררות והתלהבות הלב? בדרך כלל הוא לוקח אותו למחלוקות ומריבות. כל הכעסים וההקפדות בדרך כלל מתחילים ממצב של התלהבות הלב. לפני כמה ימים הייתי באיזה בעיה, עזרתי באיזה בעיה של שלום בית. אז הבעל אמר לי, כל פעם שאני בא ואני קצת מתלהב, אני רוצה לספר משהו בבית, מספר איזה משהו, אני בא מתלהב, אני בא הביתה, בסוף זה נגמר במריבות. הוא אמר לי, איך זה יכול להיות? אני בא עם רצון טוב, אני בא עם כוונה טובה, הפוך, אני רוצה לספר עכשיו משהו טוב שהתלהבתי ממנו. איך שאני בא ומספר את זה, אמר, בדוק, ככה אמר לי, זה בדוק, 99% מהמקרים, אנחנו רבים בסוף. אמרתי לו את הנקודה הזאת, נכון, אתה בא עם באמת עם מקום טוב, התלהבת מדבר חיובי, אתה בא לספר עכשיו איזה דבר חיובי, אבל מה קורה? בגלל שאתה נמצא בהתלהבות, באותו רגע, היצר הרע בא ולוקח את זה. מספיק שרק עונים לאדם, שבשעה שאדם נמצא בהתלהבות, עונים לו משהו שנדמה לו שכחות השערה לא דיברו איתו בדיוק לפי כבודו, או איך שהיה ראוי לדבר איתו, פתאום כל ההתלהבות הזאת בשנייה אחת עופרת להיות של אש של הקפדות ומריבות, ואיך הוא אמר לה, איך את מדברת, ואת לא יודעת איזה אישה וכן הלאה, זה כבר, ברור השם קיבלה את כל הביזיונות של כל העולם. זה מידת האש. מידת האש היא מידה מאוד קדושה, היא מידה מאוד גבוהה ברוחניות, אבל מה? תמיד צריך להיזהר במידה הזאת.
עכשיו אתה נמצא בהתלהבות, הלב נמצא בהתפעלות, תזכור, היצרה יכול לקחת אותך בקלות, בקלות לקחת אותך עכשיו למקומות שאתה לא יודע בכלל איפה אתה תגיע, תוך שנייה, פתאום האדם מוצא את עצמו בהקפדות, בכעסי, ולא מבינים אפילו איך זה קורה. כי העמידה הזאת, העמידה הזאת היא שמה יש אחיזה, אחיזה ליצר הרע. יש אחיזה גדולה מאוד ליצר הרע, זה נקרא, הזוהר הקדוש אומר, זה היניקה של הסטרא אחרא משמות אלוקים. שמות אלוקים, שם אלוקים זה, שזה מאיר בנו, זה התלהבות הלב. שמה יונק היצר הרע. זה לכן הוא מפיל אותנו להקפדות. לכן כתוב בספר היצירה, כתוב, אם רץ לבך בני, שוב לאחור. אם אתה מרגיש התלהבות יתר על המידה, תמיד תלמד למתן את זה. או, יכול להיות שגם זה התלהבות טובה, חיובית. רק מה? ההצעה כנגד זה, זה תמיד להיזהר. אם אתה בהתלהבות הלב, יותר תתבונן עכשיו, יותר תתבונן, תדע לך. אמר לי פעם אחד הצדיקים, עכשיו אתה נמצא בהתעוררות רוחנית גדולה, אתה נמצא באיזושהי התלהבות, תדע לך, הוא כבר עומד לידך. רק תדע את זה. תדע שהוא עומד לידך והוא מחכה לרגע שלו. הסמך מם. היצרה עומד פה לידך, מחכה לרגע שאתה עושה איזה טעות והוא לוקח לך את כל האש הזאת, את כל ההתלהבות. הצדיקים הגדולים, מרוב שהם זיכחו את עצמם, הם היו יכולים להיות בשיא ההתלהבות, ובהתלהבות נוראית ועצומה, אבל זה היה בלתי לשם לבדו. זה התיקון, זה תיקון מאוד מאוד גבוה, שכל ההתלהבות של הלב זה בלתי לשם לבדו. לכן רבנו אמר, רבנו ידע שלפני הגאולה יהיה הרבה בירורים של מידת האש, ורבנו אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. מה זה האש שלי תוקד? האש שלי תוקד זה שעל ידי שאנחנו מתקשרים ונכללים בצדיק, אז על ידי זה הצדיק מאיר בנו את תיקון מידת האש, שזה יהיה באמת לקדושה וזה לא ילך למקום אחר. אז זה נקרא תיקון מידת האש. מידת הרוח, מידת הרוח זה תיקון גם כן מאוד מאוד גדול. מה זה הרוח? כוח הרוח באדם זה כוח הדיבור. לכן שכתוב ויפח נשמת הרוח, ויפח רוח חיים באפיו, אונקלוס מתרגם, מה זה רוח חיים? רוח ממללה. כוח הדיבור זה הכוח הרוח, זה נקרא כוח הרוח. אדם מדבר, היכולת של האדם זה ממידת הרוח. לכן בהמות, חיות שאין להם את המידה הזאת, הם לא יכולים לדבר. זה אחד המידות הגדולות ביותר לתיקון, זה נקרא תיקון הדיבור. מהו תיקון הדיבור? כמו שחז"ל אומרים, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, איך הוא ברא את העולם? לקח פטיש וחומר ודפק עד שהוא עשה את העולמות? לא, חז"ל מפורש. בעשרה מאמרות, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ויאמר אלוקים יהיו ויהיו וכן הלאה. הדיבור זה כוח, זה כוח של בורא, זה כוח עצום מאוד. כוח הדיבור זה כוח עצום מאוד באדם. זה נמשך מכוח הרוח. העבודה שלנו בתיקון מידת הרוח זה לתקן את הדיבור. ותיקון הדיבור זה לדבר דיבורים טובים. לא לדבר דיבורים שליליים. מה זה דיבורים שליליים? קודם כל, בוודאי, לא לדבר לא לשון הרע ולא להוציא. לא לדבר על בן אדם דברים רעים. לא לדבר על יהודי דברים רעים. המשנה ברורה אומר, בספר החפץ חיים, אומר שצריכים להתקיים כל כך הרבה דברים שיהיה מותר לדבר על מישהו דבר רע. עכשיו, בדור שלנו יש מעטים שיכולים להחזיק ראש עם כל הסיבות שהמשנה ברורה מתיר. הוא כותב שם, צריך שם איזה עשר סיבות, עשר פרטים, שיהיה מותר כדי שיהיה אפשר לדבר לשון הרע. זכינו שקשה לנו ללמוד את המשנה, את החפץ חיים הזה ולדעת את כל הסיבות האלה. למה זכינו? שאם אנחנו לא יודעים את כל הסיבות, אז אסור לנו לדבר. אז זהו, בכל מקרה אסור לנו לדבר. אנחנו פטורים מלדבר לשון הרע. אנחנו לא צריכים לברר מתי מותר לנו לדבר, אנחנו לא יודעים לברר את זה. פשוט לא לדבר. לא לדבר דיבורים רעים על יהודי. בכלל, גם על גויים אין עניין לדבר לשון הרע. למרות שזה אחרת. זה אחרת, אבל אין לנו עניין. אם מישהו רוצה לדבר על החמאס, על החמאס מותר לדבר. זה יש לנו יותר, ברוך השם יש לנו היום. באמת, אולי זה פותר את הבעיה. יש את החמאס, את החיזבאללה, איך קוראים להם לשם המטורפים האלה, השדים האלה? דש, השינדלדים האלה. השינדלדים שם, זה לא בני אדם, זה ודאי שזה לא בני אדם, זה שינדלדים.
אז זה מספיק. אז כל הלשון הרע נדבר עליהם. שם זה מצווה, אין שום בעיה, מותר לדבר עליהם כל הלשון הרע בעולם, הכל. אבל כך, זה התיקון הראשון של הדיבור. לא לדבר, לא לדבר דבר על יהודי. ודבר נוסף זה להשתדל. לא לדבר דיבורים בטלים. סתם, ככה לפעמים יושבים. כמובן, זה גם כמו שאמרנו קודם, שאדם מחור, אחד הדברים שאנחנו הכי מחורים להם, זה הדיבור. תשימו לב, לפעמים יושבים, אנחנו לפעמים יושבים כמה חברים, ומדברים, פטפטים, מדברים, מדברים. אחר כך חושבים, רגע, מה דיברנו? בצל, לא דיבר חבר. סתם, רבנו אומר שזה בכלל, רבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן, דיבורים בלי דעת לא נקראים דיבורים, נקראים צפצופי חיות. ככה רבנו אומר. זה כמו ציפורים שמצפצפות. אדם מדבר, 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 הוא בכלל אפילו לא שם לב מה הוא מדבר. זה יש כזה, יש אנשים ממחורים לדיבור. הוא מדבר, הוא לא יודע מה הוא מדבר. אז הוא אומר, על זה כתוב הרבה בספרי המוסר, שאדם יתחיל לאט לאט, לא בבת אחת, כי אחרי הכל זה לא קל, אבל לאט לאט להתחיל לשים לב, שאדם יתחיל להתבונן לפני הדיבור, או אחרי זה גם אפשר להסתכל, לעשות חשבון נפש, לחשוב, מה בעצם דיברתי? האם דיברתי לעניין, האם הדברים היו באמת חשובים, האם הייתי צריך לדבר את הדברים האלה, אולי היה יותר טוב שאני אשתוק. אומר רבנו הרי הקדוש, יש ספר, תלמיד רבנו הרי, המערכו, רבנו חיים ויטל, בספר שערי קדושה, כדאי לזכור את זה, אומר, אחד התנאים להשיג רוח הקודש, מידת השתיקה. אתה לא צריך לדבר, אל תדבר. זה לא, אבל היום מכורים לדיבור. היום זה ממש, יש כזה, גם על יצא, כולנו מדברים על עצמנו, לא על אחרים. לפעמים אנחנו נרקומנים של דיבור, חייבים לדבר, חייבים לדבר. האדם צריך להתבונן, להתחיל ללמוד. אולי בעצם, אם אני אשתוק, בעצם קודם כל אף אחד לא יפסיד שום דבר, אולי אפילו זה יהיה רווח. מה עכשיו צריכים לשמוע את הדעה שלי, על מה שאני רוצה? לפעמים אנשים מדברים על איזה דבר כל כך שטותי, ומדברים, מדברים, מדברים. היום זה, בכלל, יש היום את הפלאפונים, אז אתה רואה שאנשים לא מפסיקים לדבר. זה עם הספר ועם הדיבור, תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אז צריך לתקן את זה, צריך לתקן את זה, איך? להתחיל לחשוב על הדיבור. אני אומר, זה לא הולך ביום אחד, זה גם לא בשנה, זה תהליך, זה עבודה, זה עבודה. אבל לאט לאט להתחיל לחשוב בעצם מה אנחנו מדברים, מה אנחנו מוצאים מהפה שלנו. אין עניין לא לדבר, יש עניין לדבר, אבל לדבר דיבורים טובים, דיבורים באמת שהם חשוב לדבר אותם, דיבורים של התחזקות, או גם לפעמים צריך לעסוק בדברים של העולם הזה, אין בעיה בזה. אבל תסתכל, תשים לב כמה אתה צריך לדבר. אומרים חז"ל דבר נורא. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, מה אני בורא שמיים וארץ, אף אתם עמי בבריאת שמיים וארץ. כשאדם מקדש את הדיבור שלו, לקדש את הדיבור הכוונה לדבר דיבורים טובים ולדבר מה שצריך, לא לדבר יותר מדי. אז אומרים, חז"ל מגלים לנו, כמו שהקדוש ברוך הוא ברא שמיים וארץ בדיבור, כך גם האדם יכול לברוא שמיים וארץ בדיבור. אדם יכול לברוא מציאויות, מציאויות שלמות, עולמות שלמים בדיבור שלו. אם הוא מקדש את הדיבור שלו, הוא בורא עולמות שלמים. שמעתי סיפור נורא, וחז"ל אומרים, שאלתי את זה מאחד הרבנים, שאלתי את השם שלו, הוא סיפר את הסיפור הזה, חז"ל אומרים ברית כרותה לשפתיים. אל תוציא דבר לא טוב בדיבור. למה? אתה אומר דבר לא טוב, הדבר הלא טוב הזה יתקיים. יכול חס ושלום להתקיים. אז הוא סיפר סיפור נורא, והוא גם איך שהוא סיפר את זה, וגם הוא אמר, שזה סיפור שהוא בדק אותו, שבנו, שלפני, בערך, סיפור היה לפני 100 שנה בערך, אז הקימו, יסדו את בית החיים בפתח תקווה, בית העלמין בסגולה. אז באו לשם צדיקים, ורצו להכין את המקום, עשו שם הקפות, וקריאת תהילים, ותקיעה בשופר, רצו להתקדש את המקום. ואז מישהו ככה זרק בצחוק, מישהו אמר שם, בסוף הדבר, מישהו אמר, מי מתנדב להיות הראשון? איזה אדם צעיר אמר, אני מתנדב. 3 ימים אחרי זה, קברו אותו שם, באותו מקום, הוא היה הראשון באמת. זה דבר נורא. וכתבו על המצבה שלו, כתבו ברית כרותה לשפתיים. כמה צריך להיזהר, לצער. וזה חז"ל מזהירים אותנו. לא להוציא דיבור לא טוב מהפה. כי הדיבור הלא טוב שהם מוצאים, אדם חס ושלום מקלל, אדם
אדם עושה דברים, אומר דברים לא טובים, זה ברית כרותה לשפתיים. הגמרא מספרת סיפור מעניין. אחד החכמים הגדולים ביותר בגמרא, הרובה, שהאמורה ידוע, מספרת הגמרא שפעם היה בא לפניו דין תורה. דין תורה, והייתה אישה, ורובה חייב אותה בדין תורה. עכשיו, אם רובה חייב אותה בדין תורה, זה פשוט שזה היה האמת. רובה היה קודש הקודשים, הוא חייב אותה בדין תורה, זה היה האמת. היא התרגזה עליו, היא התרגזה עליו, היא אמרה, יהי רצון שהספינות שלך, הרכוש שלך, יטבע בים. אומרת הגמרא, מה עשו תלמידיו של רובה? לקחו את הבגדים שלו, לקחו את הבגדים של רובה, והטבילו את זה בתוך המים, כדי שתתקיים הכללה בבגדים. כי היא אמרה, שהרכוש שלך יטבע במים, אז הם רצו להיות חכמים, הם היו חכמים. מה הם עשו? לקחו את הבגדים שלו והטבילו את זה במים. אומרת הגמרא, ואף על פי כן זה לא הועיל. וטבע הרכוש שלו במים. מה זה כוח של דיבור? ובכלל היא לא צדקת. האישה הזאת בכלל לא הייתה צדקת שהיא קיללה אותו. מה זה כוח הדיבור? אבל אומרים חז"ל, אם זה פועל, כזה כוח יש לדיבור שלילי, כמה כוח יש לדיבור חיובי? כי מידה טובה מרובה. תמיד זה כלל מאוד גדול. מידה טובה מרובה. לכן אדם תמיד צריך להגיד, לדבר בצורה חיובית. על כל דבר ודבר, לדבר בצורה חיובית. שואלים את האדם, יש לו איזה בעיה, מה יהיה? ברוך השם, יהיו ניסים. אז פעם שמעתי מהרב ברלנד שלי את השמה, שיש מקום בשמיים שנקרא עולם של ניסים, שאדם מזכיר את זה, היה ניסים, יהיו ניסים, אז הוא ממשיך ניסים מהעולם הזה. זה לדבר דיבורים חיוביים. תמיד אתה רואה איזה יהודי, תברך אותו. לא בעיה, אתה חושב שאתה האדמור הכי גדול, לא צריך להיות האדמור הכי גדול. אל תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך. תגיד לו דברים טובים. אז זה נקרא תיקון מידת הרוח. מידת הרוח זה לתקן את הדיבור, לתקן את הדיבור שלנו. הדבר הרביעי זה מידת האפר. כמו שאמרנו קודם, שזה מידה מאוד קשה לתיקון, ובפרט בדורות שלנו, האפר, מה זה האפר? האפר, ממידת האפר נמשך כל העצבות והעצלות, העצלנות באדם. ואנחנו רואים שכמה כמה זה עובר עלינו עכשיו, יותר, פחות, אבל כמה עובר על כל אחד מאיתנו מצבים שפתאום האדם מרגיש, אין לי כוח, אין לי חיות, אין לי חשק לעשות שום דבר, רק תן לי להיכנס למיטה, לא רוצה להכיר אף אחד. המידת האפר, הפגם שלה זה עצבות ועצלות. זה הפגם שלה. התיקון שלה זה ענווה ושפלות. מה זה ענווה ושפלות? ענווה ושפלות זה הענווה ושפלות זה השגה, זה השגה. מה ההשגה? שכל הכישרונות, הכוחות, היכולות שלי, זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. זה נקרא ההשגה של הענווה. השגה של הענווה זה לא שאדם הוא לא יוצלח, זה לא שאדם מתבייש, לא. הבן אומר, העולם לא מבינים מה זה ענווה. ענווה זה שאדם הפוך, עושה הרבה. כי התיקון תמיד הוא הפוך, אז אם קלקול האפר, מידת האפר זה עצבות ועצלות, אז תיקון האפר זה הפוך, זה זריזות, זה חיות, שאדם יש לו כוח, הוא רק רוצה לעשות דברים. הוא כל הזמן יש לו חשק ורצון לעזור ולעשות ולפעול, והוא רץ ממקום למקום לראות מה הוא יכול לעשות. זה התיקון של מידת האפר. מתי זוכים לזה? מתי אדם זוכה לזה? לפי מידת הענווה. ככל שיש לאדם יותר ענווה, כך הוא יותר חי. כך הוא יותר מרגיש חיות ורצון ולעשות דברים. פה הוא רץ לשיעור תורה, פה הוא רץ לתפילה, אחר כך הוא רץ לעזור למישהו, אחר כך הוא מדבר עם זה, איזה שיחת התחזקות. ויש איזה יהודי שאני מכיר אותו, שיש לו ברוך השם הרבה את המידה הזאת. אז יום אחד, אשתו אמרה לי, תראה, אני לא יודעת מאיפה יש לו כל כך הרבה כוחות. הוא כל היום נמצא בעשייה, כל היום הוא עושה, עושה ועושה. היא לא אמרה את זה בשליליות, רק התפלה מאיפה יש לו את כל הכוחות האלה. אז זה, מאיפה יש לו את זה? בגלל מידת הענווה. מידת הענווה זה מידה של חיות. מה זה הענווה? מה זה מידת הענווה? מידת הענווה זה השגה, הכרה, שכל מה שיש לי, יכולות, כל אדם, יכולות, אדם חכם, אדם גיבור, אדם בעל תושייה, יכול להתמודד עם הרבה דברים בבת אחת ולא מתבלבל. אדם מכיר שכל המתנות האלה שיש לו, זה מעט השם. זה לא שלו, זה לא שלו, אלא הקדוש ברוך הוא נתן לו את זה במתנה. וזה תיקון מאוד מאוד גדול לדבר הזה, של מידת האפר, הענווה. איך אנחנו זוכים, הלכה למעשה,
איך זוכים למידת הענווה? מידת הענווה הזה, זוכים לזה על ידי תודה. טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון. כשאדם מצליח, כשאדם עושה איזה משהו טוב, הוא מצליח בדבר הזה. ברוך השם, דבר חיובי, אנחנו רוצים להצליח. כל אדם רוצה להצליח, ובצדק. מה קורה? ברגע שאדם מצליח, הרב דסר אומר בספר מכתב מאליהו, מיד בא היצר הרע ואומר לו, אשריך שזכית להיות חד בדור. אין אחד כמוך. אתה הכי הכי מוצלח בדור, אתה הכי חכם בדור. היצרה של ההצלחה זה, כמו שפרו אמר ליוסף הצדיק, הוא פתר לו את החלומות, אף אחד לא ידע לפתור את החלומות, בא יוסף, פתר לו את החלומות, ויוסף פתר לו את החלומות, אז הוא שאל אותו, או לפני שהוא פתר לו את החלומות, כתוב בזוהר הקדוש, הוא אמר ליוסף, אני לא רוצה שתפתור לי את החלומות, אני רוצה שתגיד לי גם מה חלמתי. אז יוסף גם אמר לפרו גם מה חלם, מה הוא חלם. אז בסלב מסוים התחיל להיות ויכוח בין פרו לבין יוסף על פרט מסוים בחלום. יוסף הוא אומר לו ככה, הוא אומר לו לא, אני חלמתי ככה, הוא אומר לו לא, אתה לא זוכר, חלמת אחרת. עד שבסוף פרו הודע לי יוסף ואמר לו, תגיד, אתה היית שם, עמדת שם בצד וראית את הפרות עולות מהיאור בחלום שלי. הוא לא הבין איך, הוא ידע ברוח הקודש מה הוא חלם. אז אחרי שהוא ראה את החוכמה העצומה של יוסף, מה הוא אמר לו? ראה כי אין חכם ונבון כמוך בכל ארץ מצרים. ככה פרו אמר לו. מה יוסף, מה פרו רוצה עכשיו להגיד לפרו? מה זה ראה כי אין חכם? אתה רוצה לתת לו מחמאה? תגיד לו, יוסף, תשמע, אתה חכם, אין חכם ונבון כמוך בכל ארץ מצרים. למה הוא מוסיף את המילה ראה? כשאתה נותן מחמאה לבן אדם, מה אתה צריך להגיד לו? ראה, אתה הכי מוכשר. תגיד לו, אתה הכי מוכשר, מה זה ראה, אתה הכי מוכשר? שמעתי פעם מהרב עקיבא שהוא אמר, זה כוח הטומאה, זה הסטרחה של פרו. מה פרו רצה להכניס ביוסף? ראה, תראה את הגדולה שלך, תראה שאין חכם ונבון כמוך בכל ארץ מצרים, ועל ידי הראייה הזאת שתראה את עצמך הכי חכם והכי נבון, תיפול במידת הגאווה, ומיד היה פרו שולט על יוסף. מיד היה שולט עליו. אבל יוסף, גם בזה היה יותר חכם מפרו. אמר לו, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה. הוא אומר, אין, כל החוכמה שיש לי, זה הכל מהקדוש ברוך הוא. מיד הוא ביטל את זה. אז זה, אומר הרב דסלר, בספר מכתב מאליהו, בשעה שאדם מצליח, ואנחנו רוצים להצליח, אבל צריך לדעת, ברגע שאדם מצליח, מיד יש לו, הוא בפרשת דרכים. מיד הוא בפרשת דרכים. היצר הבא ואומר לו, תראה, אין אחד כמוך. הוא ישב היום בכולל, אמר איזה תירוץ בתוספות, היצר הרע בא ואומר לו, אחרי זה תשמע, כבר דורות בישיבה הזאת לא היה אחד כמוך. תדע לך, זה דורות לא היה אחד כמוך. עוד תירוץ אחד, אז לא רק בישיבה הזאת לא היה אחד כמוך, בכל הישיבות באזור הזה. שלושה תירוצים, זה כבר בכל הישיבות, בכל העולם, בכל הדורות לא היה אחד כמוך. מספיק שלושה תירוצים, שהאדם יגיע כבר למסקנה הזאת. זה היצר הרע, שכל הצלחה של האדם, זה היצר ישר מבלבל אותו. אפשר לראות את זה, אנחנו יכולים לראות את זה הרבה על עצמנו. מה ההצעה כנגד זה? מה נעשה כנגד זה? לא צריך לפחד מזה. איך שמצליחים, איך שאדם מצליח, מה לעשות? ישר להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, תודה רבה שעזרת לי להצליח. מיד אנחנו מוסרים את ההצלחה, מיד מוסרים את ההצלחה לקדוש ברוך הוא. זה לא שלנו, נתת לי מתנה. הפוך, אתה זיכית אותי, במתנת חינם שאני אצליח בדבר הזה. תודה רבה. אומר רבנו, כשהאדם מודה לקדוש ברוך הוא על הטובות ועל ההצלחות שלו, מה הקדוש ברוך הוא אומר? אומר לאדם, על זה אתה מודה לי, אני עוד אראה לך על מה להודות. ונותן לו עוד הרבה הרבה יותר הצלחות. אז זה דבר מדוע, כי באמת, באמת אדם יכול לזכות באין סוף דברים בעולם הזה, גם ברוחניות וגם בגשמיות. אין סוף דברים. הרבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן, הרבנו אומר, אדם יכול לזכות בהצלחות רוחניות עצומות וגם גשמיות. אבל הכל בתנאי, הכל בתנאי, שאדם ידע לעלות את הדבר הזה אל הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מעלה את זה לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו את ההצלחות. חז"ל אומרים, זה משנה בפרקי אבות, אז חז"ל אומרים, כל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. וכל הבורח מן הכבוד,
הכבוד רודף אחריו. השאל הזה, השפת אמת, השאל הזה קושייה על המשנה הזאת. אומר ככה, התחלת המשנה אני מבין, את הסוף של המשנה אני לא מבין. אומר, אדם רודף אחרי כבוד, באמת ראוי שהכבוד יברח ממנו. זה נכון, זה אני מבין, ראוי שהכבוד יברח ממנו. לא מגיע לו כבוד. אומר, אבל אם אדם בורח מהכבוד, זאת אומרת שהוא באמת בורח מהכבוד. כתוב במשנה לא אחד שמשחק, אדם באמת בורח מהכבוד. למה הוא צריך לסבול שהכבוד ירדוף אחריו? למה הכבוד רודף אחריו? איזה עונש יש לו? אדם לא רוצה כבוד. ברוך השם, יש פה איזה יהודי צדיק, לא רוצה כבוד. אומרים חז"ל, אתה יודע מה קורה לו? הכבוד רודף אחריו. למה שהכבוד ירדוף אחריו? זה שואל שאספת אמת. אומר אספת אמת, תירוץ נפלא מאוד על הדבר הזה. אומר אספת אמת, כל כבוד רוצה לעלות לשורש שלו. מה זה השורש של הכבוד? אנחנו אומרים את זה בתהילים. מי הוא זה מלך הכבוד? השם יזוז וגיבור הוא מלך הכבוד. הכבוד רוצה, כל הכבוד, כל מיני כבוד שיש בעולם הזה, רוצים לעלות למעלה. מה הכוונה לעלות למעלה? יש כל מיני כבוד בעולם הזה, וכל המיני כבוד שיש פה רוצים שאנחנו נעלה אותם בחזרה אל המקום האמיתי שלהם. מה המקום האמיתי שלהם? מי הוא זה מלך הכבוד? השם יזוז וגיבור הוא מלך, הוא מלך הכבוד. שנכבד את הקדוש ברוך הוא ולא את עצמנו ולא בכבוד מזויף. אומר השפת אמת, שמידת הכבוד רואה שיהודי בורח מן הכבוד, באמת לא רוצה כבוד, אז היא אומרת, רגע, אז אני ארדוף אחריו, אני אשיג אותו, אני יותר מהירה ממנו. יגיע לו כבוד, מה הוא יעשה את זה? הרי הוא לא רוצה כבוד, מה הוא יעשה? אז מה הוא יעשה? הגיע לו כבוד, מה הוא יעשה עם הכבוד הזה? ישר יעלה את זה למעלה. אז הוא התיקון שלי. אז אומרת מידת הכבוד, זה הבן אדם שבורח מהכבוד, הוא התיקון שלי. אז היא רודפת אחרי הכבוד, אז מתחילים לכבד את הבן אדם. הוא אומר, מה אתם רוצים ממני? הוא אומר לו, תשמע, אתה חכם כזה, ממש אנחנו מתפעלים מהחוכמה שלך. הוא אומר, אני חכם, השם חכם, מה זה? אני לא חכם, השם חכם. זה הכבוד רוצה. הכבוד רוצה שתמיד יעלו אותו למעלה, לכן הוא רודף אחרי בני אדם. לפני כמה שנים הכרתי איזה יהודי בירושלים, וברור השם, הוא יודע להצליח, הוא מצליח באמת, הוא בעל כישרונות וכמה דברים, אבל לא היה לו קשר עם ברסלב. אז הוא היה, אפשר להגיד, קיים את הרשע של המשנה מאוד, הוא רודף אחרי הכבוד. הוא היה רודף גדול אחרי הכבוד. אבל ברור השם, הוא התקרב לרבנו, הוא התחיל להתבודד, הוא התחיל באמת לברוח מהכבוד. עכשיו הוא בא והוא מתלונן מפניי, הוא אומר, אתה יודע כמה הכבוד רודף אחריי? באמת, הוא מאוד כישרוני, אז באמת הכבוד רודף אחריו. היום הוא סובל מזה שהכבוד רודף אחריו. אמרתי לו, לא, אל תצטער. עכשיו תדע מה לעשות עם הכבוד. הכבוד רודף אחריך כדי שתעלה אותו, תעלה אותו למעלה. תמיד תמסור את הכבוד לקדוש ברוך הוא. איך מוסרים את הכבוד לקדוש ברוך הוא? קיבלת מחמאות, אמרו לך שאתה הכי צדיק, הכי גיבור, הכי חכם, הכי מוצלח, הכי נאה, הכי עשיר. ברוך השם, נראו לך מחמאות, ישר תעלה את המחמאות האלה לקדוש ברוך. ותגיד לשם, השם, זה הכל שלך, זה לא שלי. אתה לא נותן לי את זה, אני יודע איפה אני נמצא. אני יכול להסתובב ברחובות כמו מבולבל לגמרי. לא חכם ולא גיבור ולא בעל תושייה. אתה לוקח ממני רגע אחד תעשיית הדשמיה, אז אני לא יודע מה אני מדבר. את המילים אני לא יודע לצרף בצורה נכונה. אני לא חכם מצד עצמי, אתה נותן לי את החוכמה. זה נקרא תיקון מידת האפר. שאדם, ככל שאדם יותר אומר לקדוש ברוך הוא תודה, בזכות זה הוא זוכה להשיג ולהכיר שכל מה שיש לו זה בעצם של הקדוש ברוך הוא. זה מתנות שהקדוש ברוך הוא נותן לו. כשאדם משיג את זה, כשאדם משיג את הדבר הזה, אז האדם זוכה לענווה אמיתית, והענווה אמיתית זה אין סוף חריצות וזריזות. זה לא שאדם עכשיו יתאמץ לעשות דברים, אלא, הפעם אמר לי זה רב עקיבא, הוא יוצא אחרי איזה 20 שעות של עבודה, עשייה, הוא בא, הוא הלך לשיעור, פה הוא עשה, פה הוא עשה את זה, 20 שעות הוא לא הפסיק לעשות. הוא אומר, טוב, 20 שעות כבר אני זה, הוא אומר לי, אשתו, אשתי היקרה, את יודעת, 20 שעות, אולי אני אלך לנוח קצת. הוא הולך לנוח, אחרי שעה פתאום הוא מרגיש שהמיטה זורקת אותו. פתאום הוא מרגיש עוד, שהוא רוצה לעשות עוד דברים. זה לא שהוא מתאמץ לעשות. זה החיות הפנימית זורמת בתוך האדם. זה נקרא תיקון מידת האפר. תיקון מידת האפר זה, מהאפר הכל צומח. הכל צומח מן האפר, ואז האדם מרגיש את כל הכוחות. אז זה נקרא תיקון הזריזות, החריצות, הכל זה בזכות מידת הענווה. מידת הענווה זה כל התיקונים.
וגם מי שזוכה לענווה, למידת הענווה, עכשיו נזכור תמיד, ענווה זה להכיר שכל ההצלחות שלי זה של הקדוש ברוך הוא. זה, אני רוצה להגיד משהו מניסיון, בדוק ומנוסה. אדם, ככל שאדם זוכה יותר למידת ענווה, יצליח במה שהוא עושה. הקדוש ברוך הוא ייתן לו הצלחות שהוא אפילו בעצמו לא מדמיין שלו הצלחות כאלה. אבל גם מה שאנחנו היום רוצים ושואפים, הקדוש ברוך הוא נותן הרבה יותר הצלחות, אבל מה? אבל האדם לא מתגאה בהם. כמה שאדם מצליח, אז הוא כל הזמן מוסר את זה לקדוש ברוך הוא. זה אומר דוד המלך, שהיה מלך, לפני זה היה רועה צאן. וידוע הסיפור שהאבא שלו ואחים חשבו בכלל שהוא ממזר, והיה סיפור ידוע, והיו מבזים אותו ולא רצו להכיר אותו בכלל. אז הוא היה בכלל מסתובב לבד עם הצאן, אף אחד לא הכיר אותו, עכשיו הוא מלך. אז דוד המלך שהיה מלך, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מה לי אחה, מה לי אתה? מה לי בארמון המלך, מה לי רועה צאן? בשבילי זה אותו דבר. מה העיקר? העיקר אני שאני איתך. ברגע שאני מחובר איתך, מה אכפת לי להיות רועה צאן? מה אכפת לי להיות מלך? הפוך. פעם שמעתי מהרב ברלנד, הוא אמר, הלוואי שהיו סביב אותי כל העולם, אני רוצה לשבת באיזה מערה, לשבת לבד, ללמוד תורה, לא רוצה את כל הדברים האלה. הפוך, אדם כבר לא רוצה את כל ההצלחות האלה. אבל מידת הכבוד רודפת אחריו, מידת ההצלחה רודפת אחרי הבן אדם. מדוע? כי האדם מוסר את זה לקדוש ברוך הוא, מעלה את זה למעלה. אז זה השלוש, זה הארבע מידות. הארבע מידות שככל שאנחנו צריכים, או זוכים לעסוק בתיקונם יותר ויותר, אנחנו זוכים לעסוק בתיקונם יותר ויותר, אז זה נקרא תיקון הנפש של האדם. זה מה שרבנו אומר, שהזוהר הקדוש אומר, תיקון למרכבת התאה. מרכבת התאה זה נקרא הרכבת כל כוחות הנפש של האדם, שאנחנו זוכים לעסוק בתיקון הזה, זה תיקון הארבע יסודות, אש, מים, רוח, אפר. ואז אנחנו מאירים את שם הוויה, זה נקרא להאיר את השם בתוך היסודות האלה. אומר רבי מקומרנה, אומר את זה בפרשת ויתחנן, אומר שם חידוש נפלא מאוד. אומר, יש פסוק בפרשת ויתחנן, ואתם מדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. כך אומר הפסוק. אומר הרבי מקומרנה, מי זוכה לדבקות בשם? מי שמתקן את הארבע יסודות האלה. שאמרנו, אש, רוח, מים, עפר, מאיר בהם את שם הוויה. אומר הרבי מקומרנה, תיקח את הארבע יסודות האלה, ותחבר את זה עם שם הוויה. תעשה גימטריה. יוד קי ואף קי, רוח, מים, אש ואפר. תעשה גימטריה של כל זה, זה יוצא בדיוק, בדיוק, ואתם מדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. בדקנו את זה, זה יוצא בדיוק, זה 981 וזה 981. אז זה נקרא תיקון המרכבה התחתונה. מה זה המרכבה העילה? המרכבה העילה זה סוד, זה כבר קבלה. היום אנחנו נלמד קבלה. ראש חודש אלול, נלמד קבלה. כשאדם מתקן את עצמו פה למטה, כנגד זה נעשה תיקון בכל העולמות הרוחניים העליונים. אנחנו מתקנים למטה, ובאמת נעשים תיקונים עליונים מאוד. אז זה אומר הזוהר הקדוש, שכנגד הארבעה יסודות האלה יש ארבעה מלאכים. הם מלאכים אחראים. לכל מלאך מהארבעה האלה יש אין ספור, צבאות של מלאכים. זה נקרא סוד דלת ראשך כארגמן. זאת אומרת, הזוהר הקדוש, מה זה ארגמן? ארגמן זה שמות של ארבעה מלאכים. מי זה ארבעה מלאכים? אוריאל, רפאל, גבריאל, מיכאל ונוריאל. זה ארבעה מלאכים. לא טעינו בזה? אמרנו חמש, נכון? אז זה, הוא צודק, אמרנו חמש. אוריאל, רפאל, גבריאל, מיכאל ונוריאל. אז זה, אז חמש, למה אומר ארבע? זאת אומרת, אומר הזוהר, מפרשי הזוהר הקדוש, אומרים, אוריאל ונוריאל זה מלאך אחד. זה מלאך אחד, ויש לו מידת האור ומידת האש. זה מלאך שהוא מורכב מחסדים וגבורות. יש מלאכי חסדים ויש מלאכים של גבורות. ויש מלאכים שמורכבים שהשורש שלהם זה גם חסדים וגם גבורות. אז אוריאל ונוריאל זה אותו מלאך. אז כשאנחנו מתקנים את הארבעה יסודות פה, כנגד זה אנחנו משפיעים כוח במלאכים. המלאכים מקבלים שפע. המלאכים האלה זה מלאכים קדושים שהם לטובתנו. זה המלאכים ששומרים עלינו, שומרים על עם ישראל. זה מיכאל, זה שר ישראל, וגבריאל, רפאל, ואוריאל ונוריאל הם איתנו. זה המלאכים שלנו, כנגד המראין בישין שעומדים בצד השני. אז המלאכים האלה, הם מקבלים כוח. אז אומר הזוהר הקדוש, שכגון ניתן דוגמה לדבר. כשאדם מתקן פה את מידת, כנגד ארבעה יסודות יש את ארבעה מלאכים. כנגד מידת האש זה נוריאל.
כנגד מידת המים זה מיכאל, כנגד מידת הרוח, סליחה, כנגד מידת הרוח זה נוריאל. זה לא, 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 זה. האש זה מישהו אחר. אז אני רוצה ככה. רפאל זה כנגד אפר, מיכאל זה כנגד מים, נוריאל זה כנגד רוח, וגבריאל זה כנגד עמידת האש. זה ארבעה מלאכים. הרוח יש בה חסדים וגבורות, אז לכן לפעמים זה נוריאל ולפעמים זה אוריאל. זה שם של אותו מלאך, זה שתי שמות של אותו מלאך, שתי כוחות באותו מלאך. אז אנחנו מתקנים את המלאכים למעלה. מה זה מתקנים? מה הכוונה? מתקנים את המלאכים למעלה. נותנים, משפיעים שפע של כוחות רוחניים במלאכים העליונים, בארגמן. משפיעים בהם שפע של כוחות להשפיע לנו טוב. לפי מה? לפי תיקון המידות שלנו פה למטה. אז אנחנו מתקנים, משפיעים למלאכים למעלה. ואז המלאכים מגינים עלינו, מגינים עלינו. היום אפשר לראות את זה. אז אני חושב שראינו קצת, לא ראינו את המלאכים, אבל ראינו עקבות של המלאכים. איפה? בכל הטילים האלה. כל הטילים, ראינו מלאכים, הסיטו להם את הטילים. זה, עם כל הכבוד לצה"ל ולכיפת הברזל, אבל מאות, מאות, מאות של ניסים ונפלאות קרו בה, אם לא אלפים של ניסים ונפלאות קרו פה בכל המעשים האלה, מה שראינו. היום מישהו הראה לי תמונות. טיל נפל בתוך בית, היו בו אנשים, היו בחדר המוגן, הבית התפרק, לא קרה להם שום דבר. אז זה כוח המלאכים, הם שומרים עלינו, המלאכים האלה שומרים עלינו, זה כפשוטו. יש להם, הזוהר מתאר, יש להם צבאות של מלאכים, לכל אחד מהם הם שרים, אז יש להם הרבה מלאכים, הם ממונים על הרבה מלאכים, אנחנו נותנים להם כוח, הם שולחים את המלאכים לשמור עלינו. למה החמאס עכשיו מוכנים להסכם שלום? אתה חושב שבגללנו הם רוצים הסכם שלום? לא. הם רואים שהמלאכים לא נותנים להם לפגוע בטילים. הם אומרים, חבל כבר, אנחנו יורים, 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 והמלאכים מזיזים את הטילים. הם בעצמם אומרים את הדיבורים האלה. אז הערבי, הם רואים את הדבר הזה. אז אנחנו מתקנים את המלאכים העליונים. אז הוא אומר, אז זה חידוש נפלא מאוד. זה נקרא תיקון המרכבה הילה. תיקון המרכבה הילה זה התיקון הנעשה בעולמות הרוחניים העליונים, והוא נעשה כפי התרקון של המרכבת התאה, שזה כל אדם. כל אדם זה מרכבת התאה, זה ארבעה כוחות האלה, מתקנים כנגד זה את הכוחות הרוחניים. אז אומר, הרב מקומרנה, הוא ממשיך את החידוש שלו. חידוש נפלא מאוד. אז הוא אומר, כשתיקנו את המרכבת התאה, אמרנו, זה ארבעה יסודות, נכון? אש, רוח, מים, אפר, שארנו בו שם הוויה. עשינו תיקון של המרכבה העילה. מה זה התרקון של המרכבה העילה? הארנו את שם הוויה בארבעה מלאכים. בנוריאל, גבריאל, מיכאל ורפאל. לא אוריאל, נוריאל. לוקחים לעניין הזה את נוריאל. למה? כי עיקר התיקון זה לתקן את נוריאל. הכוונה של להפוך את כל הגבורות לתיקון. אומר רבי מקומרנה, תיקח את ארבעה המלאכים האלה, שאמרנו, תאיר בהם שם הוויה, גימטריה יוצא בדיוק, ואתם מדבקים בשם אלוקכם, חיים כולכם היום. זה שלוש גימטריות. זה שלושתם. זאת אומרת, שם הוויה, רפאל, גבריאל, מיכאל ונוריאל, זה יוצא 981. שם הוויה, רוח, מים, אפר, אש, 981. ואתם מדבקים בשם אלוקכם, חיים כולכם היום, גימטריה, 981. זה קצת לראות את העומק הנפלאות של התורה, איך התורה רומזת לנו את הרמזים בכל מיני דרכים ובכל מיני אופנים. אז זה מה שרבנו אומר, שבאים לצדיק, שאנחנו באים לצדיק, זה התיקון, זה להאיר בנו, אז להאיר בנו את התיקון של המרכבה התתאה. אנחנו מתקנים את עצמנו בארבעה יסודות האלה, כמו שאמרנו, מים זה להתחבר עם התענוגים של הקדושה, של התורה, של הרוחניים, אש זה שההתלהבות הלב תהיה לצד הטוב, ורוח שהדיבור שלנו יהיה דיבור שבדיבור טוב, דיבור חיובי, דיבור שבקדושה, והאפר זה הענווה, והענווה זה בדיוק הפוך מעצבות ועצלות. הענווה זה להכיר שמה שיש לי זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. התיקון הזה זה למעשה תיקון כל העולמות. אז זה מתקן את הארבעה המלאכים, כמו שאמרנו, את המרכבה, העילאה, את הארגמן, ואחר כך אומר הזוהר הקדוש, זה עולה למעלה, זה עולה לעולם האצילות, זה מתקן את החגת ומלכות, זה עושה תיקונים נפלאים בכל העולמות, כל זה העבודה של האדם פה למטה. אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא, אנחנו עולמות שלמים מתקנים. ובעזרת השם, אנחנו צריכים לדעת
שאנחנו רואים שאנחנו לא יודעים מה ילד יום. עכשיו זה בחודש אלול, צריך לדעת שכל השנה הבאה מתחילים לתכנן את השנה הבאה. זה נקרא הניצוץ הראשון של השנה הבאה, זה נעשה בחודש אלול. אחר כך אנחנו בעזרת השם נדבר מה זה ראש השנה, וראש השנה מתכננים יותר כבר בפרטים, כותבים למעלה, פתקים, עושים תוכניות שלמות, איך יהיה תשע"ה, אבל ההתחלה מתחיל מחודש אלול, זה הניצוץ הראשון. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? באמת מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו זה תיקון המרכבה, תיקון המידות, לתקן את המידות. אכן רבנו בתורה הזאת של ההתקרבות לצדיק, הוא הביא את ה... הוא אמר לנו את היסוד של תיקון המרכבה, כי רבנו רצה ללמד אותנו בזה שכל מה שאנחנו באים לצדיק ועולים וכל מה שדיברנו בסוד העיבור, שהוא מעלה את הנשמות שלנו בסוד העיבור ומוריד הכל הכל כדי לתת לנו כלים, לתת לנו דרך לתקן את עצמנו. ובזה שאנחנו מתקנים את עצמנו ממש בתיקון המידות הפשוט, פחות כועסים, משתדלים יותר לעשות חסד, אומרים יותר לקדוש ברוך הוא תודה, בדברים הפשוטים האלה, כביכול הפשוטים, כביכול הפשוטים, למעשה אנחנו מתקנים את כל העולמות, משורשם העליון, מהאין סוף, כמו העולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, עד העולם שלנו, הכל אנחנו מתקנים. כל החמאס, כל החיזבאללה, איראן, הדש הזה, זה, מה זה דש? זה כמה שינדלדים שירדו לעולם סך הכל. התאברו שם בכמה משוגעים, והיו שם הזה, התאברו בהם, כי הם לא בני אדם, הם שדים. זה מה שכתוב בספרי הקבלה, מה, איך שדים מתנהגים, בדיוק כמו הדש. זה בדיוק מי שרוצה לדעת מי זה הדש, יקרא קצת ספרים על שדים. אז ידע מי זה הדש, זה בדיוק אותו דבר. אז כדי כל הכוחות האלה, אנחנו צריכים לדעת בידינו לתקן את הכל, בידינו. יש ברוך הוא אומר, אל תלחמו בחמאס, אני לא צריך אתכם בשביל החמאס. תקנו את עצמכם, תתקנו את כל העולמות. הכל באמת, כל הרשעים יתבטלו ממילא. הם יהרגו אחד את השני. הנה, סורים. סיפר לי ידיד שישב לפני עשרות שנים, ישב בכלא בסוריה. וגם זה ידוע, הסורים זה עם רע. כל השבועים של צה"ל שהיו בסוריה, והיו כאלה שנפלו במצרים, במלחמות בעבר, אמרו, זה עולמות שונים מאוד. הסורים הרבה הרבה יותר רעים מהמצרים. הם עם רע הסורים. יש ברוך הוא אמר, אני לא מטריח אתכם אפילו להתעסק איתם. אז הוא, אני אפתור לכם את הבעיות. בינם לבין עצמם הכל, אני יכול לסדר את הכל. אתם רק תראו תמונות, כמו שאתם רואים סרט. רק תראו כמה אני אוהב אתכם, כמה אני דואג לכם. אני לא רוצה בכלל שתהיו מוטרדים. אני לא אטריד אתכם אפילו בלנקום את הנקמה באויבים. אני אנקום את הנקמה באויבים. אתם רק, לכו תעשו התבודדות. תיסעו בראש השנה לרבנו, תגידו תיקון הכללי, תגידו לה' אני רוצה להיות יהודי טוב, אני רוצה לשדל, אני אעשה בשבילכם את הכל. אני לא צריך אתכם בשביל להניש את החמאס. עוד מעט אתם תראו מה יהיה. ולדעת השם ניסע לרבנו, נגיד תיקון הכללי, נתפלל, פתאום מתברר שבחמאס יש איזה פלג מתחרה, בעזה יש איזה פלג מתחרה, הם יהרגו אחד את השני. אנחנו נשאר ונסתכל איך הם הורגים אחד את השני. אנחנו לא צריכים זה. עכשיו, רק רצינו להודיע שבעזרת השם, בראש השנה, כל מי שרוצה, אנחנו מארגנים חדר אוכל ביחד. מכיוון שהיה איזו תוכנית מקורית, אבל ראינו ש... אמנם יצאו שם האוכל על רמה גבוהה, אבל כפי הרמה של האוכל גם יצאו מחיר כזה. אז לקחנו את אחד האוהלים אצל שיינר. לקחנו את אחד האוהלים אצל שיינר, שזה כל הסעודות של כל השבוע זה 100 דולר, זה יחסית מחיר מאוד נמוך, 340 שקל, כל הסעודות. גם החג, גם השבת. אז כל מי שרוצה להצטרף לחדר אוכל, אז יכול לפנות. יש ככה. אנחנו מארגנים את החדר אוכל ביחד, בעזרת השם, זה, לפני שנתיים היינו שם וזה מאוד יפה היה, הרבה שירים, וזה אחדות נפלאה ביחד להיות שם. אז אפשר להירשם, כל מי שרוצה לחדר אוכל, להירשם אצל נתן ברבר. גם יש אפשרות להירשם ללינה גם כן. נתן גם מארגן שתי וילות, יחסית זה לא רחוק, וזה גם מחיר זול ללינה, ויחסית למחירים שלוקחים, זה יוצא מחיר זול, אז כל זה אפשר לברר אצל נתן. אני אתן לכם את המספר. 050-725-7250
7688. אני אגיד עוד פעם, מי שזה, 050-725-7688. לפני, בעזרת השם ששם יזכה אותנו, שנזכה בראש השנה הזה בשבת, אחרי ראש השנה, לפני שנתיים זה גם היה ככה, אז היה שם מי שהיה, ברור השם, היו כאלה שירים שם, כמה שעות, זה היה משהו, ממש הרגשנו, מישהו אמר לי, אני לא מבין איך המשיח לא הגיע, לא מבין, זה מה, איך הוא לא התפרץ לפה, הוא אמר. אז אנחנו מקווים שהשם יזכה אותנו, עושה את זה גם השנה, אז יש את האפשרות, גם יש שם בית כנסת. כל הפרטים עוד, יפורסמו כל הפרטים. אבל מי שרוצה להבטיח לו את המקום בחדר אוכל, בשינה, אז יכול להתקשר.